טוב, עדיר יעקב כתבנו לענייני חינוך, כאן איתנו באולפן עם הנתונים המלאים, וגם אסף מינצל לצידו ראש מועצה מקומית אלקנה. שלום לכם, רבותיי. שלום, בוקר טוב. עדיר, הנתונים דלפו מוקדם מן הצפוי, אז זה הסיפור האמיתי. הנתונים במשך 24 שעות, בין הלילה של חמישי לשישי, דלפו, פורסמו באתר רשמי של משרד החינוך. אנחנו עלינו עליהם ופרסמנו אותם לראשונה. עשו להם המרה? לא, זה כבר זינה אחר מערכת החינוך עכשיו, אבל באמת הם למשך 24 שעות, עוד לפני הפרסום הרשמי לתקשורת, בעצם הנתונים פורסמו, אנחנו... הנה הנתונים, בוא נדבר רגע על הנתונים גם על הדרך. פרסמנו לראשונה, כן, אז אנחנו רואים ש... הצמרת האמיתית. נכון, אלקנה במקום הראשון, גבעת שמואל, אחר מכן לב השרון, רמת השרון, המועצה האזורית שפיר, גבעתיים, שוהם, חופש, דיר חנה ובית ג'אן. כמה הערות קטנות לגבי הדבר, לגבי הנתונים. לא ערים גדולות, שימו לב, לא ערים גדולות, אלא מועצות מקומיות, או אפילו בני מיעוטים, וגם התנחלויות יש לומר. נכון. כמה דברים לגבי הנתונים הללו. במשך 6 שנים בית ג'אן הייתה במקום הראשון, ירדה למקום העשירי, בעקבות, אגב, בנסיבות חיוביות, פתחו שם כיתה לחינוך מיוחד, הם לא ניגשו לבגרות, זה הוריד את הממוצע, אבל... זה קצת מעיד על הטריקים השונים שהיו פה בשנים האחרונות, גם בזה למה ערים גדולות לא נמצאות אף פעם בצמרת. נכון מאוד, וגם מילה אחרונה לגבי העשירייה הפותחת, רשויות בעיקר חזקות כלכלית, מעלה תמונה מטרידה במיוחד, באשר הסיכוי השווה של תלמידי ישראל. כן, אסף מינצל, ראש המועצה אלקנה, מה הסוד, אדוני? האמת שאני... 98.3, נכון? זה המספר. נכון. לאן נעלם הבחור שלא עבר את הבגרות? זהו, כרגע, בזמן שאנחנו פה בריאיון, מחפשים אותו כרגע, נראה מה נעשה איתו. אבל אני חושב שזו גאווה גדולה לאלקנה ולמערכת החינוך שלנו, ולרשת אורט שמלווה אותנו, ולמנהלים ולצוות החינוכי. כמה תלמידים מסיימים אצלך? כלומר, בכל שנתון? בכל שנתון מסיימים בערך כ-250 תלמידים, 120 בישיבה תיכונית ו-120 באולפנה. אני חושב שאחד מהדברים היפים, וזה באמת הגאווה שלנו באלקנה, זה שהנתון של ה-98.3% כולל גם את החינוך המיוחד. זאת אומרת, אנחנו קולטים את החינוך המיוחד. משלבים? משלבים את החינוך המיוחד. אנחנו אפילו השנה הקרובה פותחים גם מסגרות מיוחדות לחינוך מיוחד נוספות, כבתי ספר לחינוך מיוחד שיפעלו בצורה אינטגרלית ביחד בתוך המוסדות העל-יסודיים שלנו, ואני חושב זה מרשים ביותר, אבל אני רוצה רגע להתעכב בשביל... אני רוצה לתת לך איזשהו דוגמה מאוד קטנה, אחד מהדברים היפים, לפני כ-5 שנים נחתו אצלנו באלקנה כ-50 בנות עולות מאתיופיה, מהפלשמורה או בכלל, שמגיעו ונחתו לאלקנה ולא ידעו אפילו מילה בעברית. אז הם לא סיימו השנה, הם סיימו לפני שנתיים, אבל השנה שלפני שנתיים סיימנו ב-97% בגרות. גם הן סיימו, ולא לדעת עברית. אז רגע, תן לי לפני שאדיר ככה לוקח את זה לתחום המקצועי, אני רוצה לשאול אותך בכל זאת ברמה האנושית, ברמה... איך אתם עושים את זה? מה הסוד? כי הרי בסופו של דבר זה צריך לבוא מלמעלה, דרך ההורים, דרך החינוך, דרך מה שמחלחל לילדים לתוך התלמידים. מה הסוד? מה אתם עושים? שונה. אני חושב, אני לא יודע כל כך מה להגיד שונה, אנחנו עושים את הכי טוב שאנחנו יכולים במסגרת מה שיש לנו. באמת יש לנו תלמידים שמגיעים ממקומות שונים. אחד מהדברים היפים במוסדות שלנו שהם לא מסננים. אין לנו סינון, אין לנו ועדות קבלה, הם מגיעים, זה בתי ספר אזורים. אבל בואו נדבר על פקטור מאוד חשוב. רגע, שאני פשוט חייבת להכניס את הפקטור שאתה ציינת, אדיר, הפערים, הרשויות החזקות מובילות. בכמה כסף מתוקצב תלמיד באלקנה לעומת מקומות אחרים? אז קודם כל אנחנו רואים במחינת הנתון של אלקנה, אין נתון חריג מאוד, כלומר, התקצוב באלקנה הוא לא גבוה באופן משמעותי, אבל זו נקודה חשובה מה שאת מעלה, כי בעצם הנתון הזה הוא רק אחד מתוך שלושה, שזה בעצם התמונה המלאה של התקצוב, שני מרכיבים נוספים, זה תקצוב הרשות המקומית ותשלומי ההורים, שפה אני רוצה לשאול את אסף, דווקא אנחנו יודעים שבחינוך הדתי, התשלומים הם מאוד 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 גבוהים עבור תלנים, אז היינו רוצים לדעת כמובן מה המצב באלקנה, האם בעצם ההורים באלקנה משלמים הרבה יותר עבור שעות נוספות, ובכך מקבלים בעצם חינוך יותר טוב. אז אני מכיר את הסוגיה הזאת של התלנים, אני יכול להגיד לך שבשלוש-ארבע שנים האחרונות תפסנו את הנקודה הזאת כנקודה מאוד משמעותית. אני יכול להגיד שבאלקנה הסכום שההורים נדרשים לשלם הוא בין הנמוכים ביותר במגזר הציוני דתי. גם רשת אורט שנכנסה לנהל את המוסדות לפני כשנתיים ראתה את זה כיד להפחית ולהפחית, ולכן יש המון המון תוספת שעות ותקציבים שמגיעים מהרשת, וגם השקעות מאוד משמעותיות שמגיעות ממשרד החינוך ומהמועצה המקומית. הכל כדי שאנחנו ניתן לכל תלמיד וכל תלמידה את האפשרות, בלי שההורים שלו נושאים באיזשהו נטל מאוד כבד. אני יודע להשוות, כי יש לנו גם תלמידים שלומדים במוסדות אחרים, ובאמת באלקנה הנטל הכספי
הוא הרבה יותר, הרבה פחות מאשר ברשויות אחרות. אדיר, בוא נדבר רגע דווקא על, על הרשימה התחתית, מה שנקרא. הליגה הנמוכה של היישובים, ששם יש מתחת ל-50%, או אפילו מתחת ל-60%, שזה כבר מתחיל להיות חמור. מה קורה שם ולמה, מה ההסבר? אז קודם כל, למעט יישוב אופקים, בתחתית הזכאות לבגרות, כל היישובים חרדים או בדואים וערבים. הסיבה לכך היא... קודם כל, העובדה שאין לימודי ליבה בהרבה מהיישובים החרדים. אגב, זה גם משפיע על התקצוב כמובן. כלומר, יישוב שאין בו לימודי ליבה, תקצוב צונח משמעותית, וזה משפיע גם על הזכות וגם על התקצוב. אבל באמת, כמו שאנחנו רואים מהנתונים, זה מאוד בוטה, הייתי אומר, חרדים וערבים כמעט בלבד. ושוב, זה בלונגרן, זה... בכל קנה מידה, לא קשור לחינוך בלבד, זה גם למשק ולתרומה למשק ולכלכלה הישראלית, זאת בעיה, כי זאת ציבור שגדל. בהחלט, ואנחנו רוצים גם, וזה המקום גם להדגיש שמשרד החינוך בשנים האחרונות מדגיש מאוד את עניין התקצוב הדיפרנציאלי, ואנחנו לא רואים את זה פה בנתונים. מצד שני ראינו את דיר חנה, שהוא מין... שהוא יוצא דופן בהקשר הזה. נכון, אז דרך, יש יישובים ערביים כמו באמת דרך חנה, שאגב מגיע באופן מסורתי לעשירייה, אבל לצערנו קורה שם משהו שהוא לא קורה בשאר היישובים, ועדיין אנחנו רואים פערים מאוד גדולים, הם נסגרים לא בקצב ש... אבל זה לא עניין שכסף בלבד, כי לא משנה אגב כמה כסף תשפוך שם, אם המנטליות או אם החינוך הוא כזה, שאתה לא הולך ללמוד לימודי ליבה ולהגשת לבגרות, זה לא משנה אם תשפוך מיליארדים. נכון. אנשים יש... לא יוכלו לגשת, לא יוכלו ללמוד. נכון, אז יש כמובן גם עניין של לקיחת אחריות על הילדים מצד ההורים, אבל תקציב יכול לעשות שינוי משמעותי, הוא לא מגיע לכולם באופן שלנו. אוקיי, אדיר ינקו, תודה רבה לך על הנתונים האלה, וגם לך, אסף מינצר, ברכות כמובן, על ההישג הכביר הזה. תודה רבה לכם, רבותם. תודה רבה לכם.